רבותיי היקרים, הסיפור שזעזע אותי עד עמקי נפשי וחזרתי בתשובה מהסיפור הזה. תאמינו לי, נכנס לי פחד יום הדין. רבותיי, לשמוע טוב את הסיפור, לספר אותו ברבים. מאיר פרנס סיפר מטבריה סיפור מהמזעזעים ששמעתי בחיים. מאיר פרנס הזה, רבותיי היקרים, היה בגולני 3 שנים, סיירת גולני, גמר את הצבא בשבוע האחרון עם מדים. הוא והחברים שלו עשו מסיבה לפנות בוקר, הם נוסעים במכונית, בסיבוב הוא נרדם לשנייה. 200 מטר התגלגל האוטו, הוא נזרק אחרי 30 מטר. הראש שלו התרסק על סלע אחרי 30 מטר, המוח התרסק. החבר'ה נוסעים, רואים שמאיר לא אחריהם, חוזרים בחזרה, אין אוטו. מחפשים, רואים שהאוטו שם זרוק, והוא מת. מאיר פרנס מת. הזמינו אמבולנס, הליקופטר, משטרה, יורד רופא עם חופשים, אין דופק, אין כלום. הרופא אמר לאח הראשי, לך תביא את השק של מתים. הוא הולך להביא מההר את השק של מתים מהכביש. החובש השני היה תורן. הוא אומר לרופא, אתה מרשי לעשות החייה? מה החייה? מת, אין כלום, מת. ומה אכפת לך? אומר, טוב, עד שהוא יבוא תעשה החייה. תאמינו, לא תאמינו, הלב התחיל לעבוד. טוב, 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 הלב התחיל. הרופא ראה שהלב עובד, מיד הזמינו הליקופטר, פיסו אותו לרמב"ם בחיפה. הוא נהיה צמח, שוכב ככה, הלב עובד עם המכונות. מנהל המחלקה הנוירולוגית אמר לאבא שלו, כדאי שהבן שלך לא יקום, אם יקום יהיה צמח. אחרי שבועיים! הבן אדם מתעורר, שלחו לו את הנשמה בחזרה, מוציא לבד את המכשירים, את הסיכות, קרא, מתלבש, הולך לפרופסור, שלום פרופסור. כן, מי אתה מחפש? אומר, אני מאיר פרנס. מה קרה? הוא אומר, לא יודע, קם, תתעורר. הוא אומר, זה אני, הנה, אני. בקיצור, אמר, תשמע, אם אין לך כאבים, תבוא. הוא קיבל חיים בחזרה בזכות הבעל שם טוב. לא חזר בתשובה. בקיצור, רבותיי, מאיר פרנס עם החבר שלו נוסעים לברזיל, לדרום אמריקה. נוסעים 2.5 שעות בחוף הים, יורדים שם באי, מתחיל ללכת ברגל. יש שם 2 איים גדולים. בין אי לאי יש מים 0.5 מטר עד הטבור, ככה. אבל אם יש גאות, שערה, מי שנמצא שם טובע. פתאום הים התחיל לעלות לא 3-4 מטר, 150 מטר, בניין גובה 100 קומות. המים התחילו עוד בבת אחת. הוא הרגיש שהוא עומד שנייה לפני המוות. הוא הסתכל לאלוקים ואמר, ריבונו של עולם, אלוקים, אם אתה קיים ותציל אותי, אני נשבע בשמך הגדול לחזור בתשובה. איך שהוא אמר את זה? המים ירדו 150 מטר בחזר, בשנייה, הוא עומד על הקרקע. נס גלוי. הגויים שם, המקסיקנים, אמרו לו, זה מירקל, זה נס. אין דבר כזה בעולם, לא קרה. שהמים יעלו וירדו מיד, זה לוקח שבוע, כמה ימים. זה נס. הגיע לחוף השני, ניצל ממוות, הוא נשבע שיחזור בתשובה. נסע לאמריקה הצפונית, שכר דירה במנהטן בבניין של שגריר ישראל, קונסול ישראל, ועובד במשה הובלות, בקווינס. לא חזר בתשובה. נשבע לאלוקים שיחזור בתשובה. הוא בא על הבוקר להובלות למשרד, יושב, הוא רואה שחור בעיניים. הכל נהיה שחור, והידיים שלו לא מרגיש כלום. תופס דברים, לא מרגיש. הוא הבין, מסכן, שהוא הולך למות. מיד ירד למטה לקווינס בולובר, עצר נהג כושי. הוא אמר, תיקח אותי מיד לבניין שלי במנהטן, הנה הכתובת, תן אותי לשוטרים שם, הם יודעים מה לעשות. הוא נפל מאחורה ומת. הנשמה שלו יצאה מהגוף, 2 מלאכי חבלה שחורים כמו פחם, מלאים עיניים מכל הצדדים, סחבו אותו בתוך מנהרה שחורה ואפלה עד כיסא הכבוד. הוא הגיע לבית דין של מעלה, הוא ראה 3 רבנים דנים אותו, הראו לו את כל העבירות שהוא עושה. איזה בושה, איזה בושה. כשיראו לי את העבירות שאני עושה אותן, אני מרגיש כאילו אני בתוך העבירה. כאילו מראים לך שאתה עושה את העבירה, והקדוש ברוך הוא מסתכל! ואתה רואה אותו מסתכל כשאתה עושה אותה. הוא אומר, אני עמדתי מבושה. הייתי מעדיף לקפוץ לגיהנם, הכי רותח, ולא לעמוד מבויש מול הקדוש ברוך הוא. איזה בושה, איזה בושה. אוי לנו מיום הדין. הקטגור צעק עליו, מאיר פרנס, אתה רשע מרושע, 2800 שנה כף הכלא, נשבעת לאלוקים לחזור בתשובה, לא חזרת בתשובה. עכשיו אנחנו לוקחים אותך לדיראון עולם. הוא התחיל לבכות, תנו לי צ'אנס, עוד פעם אחת ודי, אני נשבע, אני מבטיח, רק פעם אחת, התחלתי לבכות בבית דין של מעלה. הבעל שם טוב הופיע, תנו לו עוד צ'אנס. הוא אומר, תנו לו לחזור בשבילי, אני מבטיח שהוא יחזור בתשובה. הקטגור אמר, טוב, אי אפשר לסרב לבעל שם טוב. אם הוא חוזר לגוף, בתנאי אחד, שלא יזכור כלום ממה שהוא ראה בעולם הבא. אחרת, מה זה קודש יחזור בתשובה? שלא יזכור את יום הדין. אז הוא יצטרך לצעוק בבית דין של מעלה, לבכות. אם אני לא אזכור, אני עוד פעם רשע. ועוד פעם אעמוד לפני כיסא הכבוד, לפני בית דין של מעלה מבויש. תעשה טובה, תן לי לזכור מה שראיתי פה, לספר לאחרים. הקטגור הסכים בזכות הבעל שם טוב. אמר למלאכי החבלה, קחו אותו שיזכור הכל. לקחו אותו 2 מלאכי החבלה מהבמה, דרך המנהרה השחורה, הכניסו אותו לגוף. הוא התעורר במנהטן. הוא מיד הלך לברוקלין, חיפש רב, וחזר בתשובה. רבותיי היקרים, להתחזק בעבודת השם,
אין זמן, לא לאבד את הרכבת האחרונה, להתחזק בעבודת השם, שנזכה לגאולה קרובה, להתקיים בנו הפסוק, ובא לציון גואל ולשווה פשע ביעקב עם השם, ותחזנה עינינו בשובך לציון ברחמים.